בשיחה זו אדבר איתכם על ממשלה ואנטי נאורות, על הבגידה של משרד החינוך בחינוך. אציג לכם שתי שאלות ששואל הציבור הצעיר, האם ללמוד ומה ללמוד, ובהמשך אתען כנגד קנוניה ממשלתית, כנגד ההשכלה במשרד החינוך. ובכן, זה הנושא להיום, והמסקנה שממשלות ישראל קשרו קשר כנגד הציבור הישראלי לתעל את רצונותיו, את מחשבותינו ואת כישורנו, כך שנתאים הכשרתנו ומוחנו לעבודה בסטארט-אפ ניישן בלבד. מדעי הרוח יוק, פילוסופיה כפות, ספרות פסה. כן, גם בלי הכרזות גבוהה גבוהה כנגד הרוח וכנגד לימודים קלאסיים, ממשלות ישראל עושות מהלכים נסתרים מן העין לצמצם את ההשכלה הגבוהה ולמקדה בעיקר בתחומים המניבים ערך כלכלי. זה אולי מוצדק מנקודת ראות הממנמן הציבורי, אבל אולי זה גם לא דמוקרטי. כי אם הכרעות כאלו נעשות כמו בהסתר, כאשר בעלי תפקידים בהשכלה הגבוהה עצמם אינם רואים את התמונה הגדולה של מהלכי הממשלה, כי אז, תעזבו כי אז, בואו נתחיל, טענה טענה. שלום, אני פרופסור גד יאיר, ואני מזמין אתכם לשיחות שבועיות מרתקות על האמת, על אקדמיה, מדע ותרבות, והיום על האופן שבו הממשלה לוקחת מן הילדים שלכם והנכדות שלכם את ההזדמנות למימוש עצמי בתחום מתחומי מדעי הרוח וגם החברה. כי אתם כבר עבודים, ראיתי באנליטיקות מצופה פה. אז ללמוד או לא ללמוד, זאת השאלה הראשונה. ואומנם זאת שאלה שבשנים האחרונות הרבה צעירים וצעירות שאלו אותה. והשאלה הזאת משקפת ירידה באמון הציבורי במוסדות להשכלה גבוהה. ירידה באמון בערך של ההשכלה הגבוהה, ובכלל בתועלת של לימודים ותעודות אקדמיות במסגרות להשכלה גבוהה. בכל אותם תחומים אשר אין בצידם תעודה שמהווה תנאי כניסה למקצוע, כמו במשפטים, עבודה סוציאלית או פסיכולוג, בטח רפואה. ובכן, באותם תחומים שהתואר לא נדרש על ידי השוק בקשר בא לנתק, התפתחה תחושה או התפתחה אמונה, זה משפט נורא ארוך, שאומרת שאין ערך להשכלה גבוהה, שאפשר פשוט להתחיל לעבוד במקום העבודה ולהתקדם. הנה, בשנים האחרונות אמרו רבים שאפשר להתחיל לעבוד בהייטק עם ידע כללי שצברנו מהאוויר, וידע אוורירי כזה לצד אפשרויות ללמוד ביוטיוב או באתרי חפיף אחרים. ובכן, התפתחה אמונה של לימודים רציניים לתואר אקדמי הם השקעה בלתי כדאית, שאפשר להצליח גם בלי תואר אקדמי. עיין ערך ביל גייטס ומרק צוקרברג, ממש דוגמה השניים האלה. זו לא אמונה שהתחילה בישראל, כמובן, וזו לא אמונה שמיוחדת לישראל. זו רוח התקופה. כך למשל, בארצות הברית, האמונה בהשכלה גבוהה כהשקעה לעתיד, מתפלגת היום ברמה של חצי-חצי. חצי מן האוכלוסייה אומרת שאין טעם להשקיע בלימודים אקדמיים, בעוד שחצי אחר מן האוכלוסייה עדיין מאמין שלימודים הם ערך מוסף, שהם מייצרים ערך מוסף, בקביעת רמת ההכנסה, במוביליות החברתית, אפילו בנתונים של בריאות, עושר ועושר. אבל אם חצי מן האוכלוסייה אינה מאמינה בהשכלה הגבוהה ובערך של תעודות אקדמיות, זה אומר שאותו חצי יאסס להירשם להשכלה הגבוהה וינציח בהססנותו זו, בספקנותו זו, את מעמדו הנחות בחברה. ואצלנו? אצלנו היו כוחות משמעותיים בפוליטיקה הישראלית שדחפו ועודדו עמדה אנטי-אינטלקטואלית זו. בשבח הבערות, שרת תרבות לשעבר אמרה שאין ערך בלמידה של צ'כוב וחבורתו מרוסיה, ואחראים על מימון ההשכלה הגבוהה אינם מאמינים שממשלות ישראל תשקענה יותר משאבים בתקופה הקרובה בפיתוח של מחקר והוראה בהשכלה הגבוהה. לא באוניברסיטאות, לא במכללות. השכלה כללית זה פסה, כך התקבלה התחושה בשיחה למול הרקטור, זאת ממשרד האוצר. אין טעם ללמוד היסטוריה או ספרות ופילוסופיה, אין טעם לרכוש נכסי תרבות על זמנים. דוסטויבסקי וכי למה? יש לנו איזה לינור אחת, יש עוד כל מיני אנשי מקום נהדרים. תעזבו אקדמיה, אמרו לצעירים, תעזבו את ההשכלה הכללית הרחבה. לימודים זה בזבוז זמן, לתואר אקדמי אין ערך.
ואם כך משדרים פוליטיקאים בכירים לצעירים, מה לנו להלין על כי צעירים מפתחים עמדות אנטי-אינטלקטואליות? אם כתיבה בטוויטר שקולה לכתבה עיתונאית מלומדת, למה בכלל לקרוא עיתונות ותחקירים שמפתחים רעיון או חושפים מידע נסתר? אם מנכלית משרד המדע יכולה להיות בורה במדע, מה לנו בכלל כי נלין? ואם ללמוד, אז מה ללמוד? זאת השאלה השנייה. בתקופה האחרונה נחשף כי משרד האוצר חושב שאין ערך להשכלה גבוהה, במיוחד בתחומים שאינם מייצרים שקל מיידי. למה המדינה צריכה להשקיע כסף בתחומי דעת שאינם מניבים תשואה גבוהה? שאלה שחקנית מובילה במשרד האוצר הממונה על תקציב ההשכלה הגבוהה. אם השכר של בעלי תואר ראשון במכללות בתחומי חברה ורוח נמוך בהרבה משכרם של בוגרי התוכניות הטכנולוגיות, למה להשקיע בתחומים הללו? הנה כי כן, בהתבוננות מבעד לקריטריון של ההשקעה המדינתית בהשכלה הגבוהה, נדמה כי האוצר מנסה לצמצם את הלימודים בתחומים האומניים והחברתיים, גם באוניברסיטאות, גם במכללות. ומרביתנו לא שמנו לב לתנועת המלקחיים של הממשלה. במקביל ללחצים על סגירת מחלקות בתחומי החברה והרוח במכללות ובאוניברסיטאות, משרד החינוך פועל מזה שנים לצמצם את החשיבות של התחומים ההומניים בלימודי התיכון באמצעות רפורמות בבגרויות. בכך מייצר משרד החינוך זרזיף הולך ומתדלדל של ביקוש לתוכניות לימודים בתחומים הומניים וחברתיים בהשכלה גבוהה. אם לא לומדים אזרחות בתיכון, למה ללמוד מדע המדינה באוניברסיטה? אם לא לומדים סוציולוגיה ואנתרופולוגיה לבגרות בתיכון, איך יבינו תלמידים של לימודי סוציולוגיה ואנתרופולוגיה? זה לא עבודה סוציאלית. אם מספר הלומדים בתוכניות מוגברות לפילוסופיה, ספרות והיסטוריה בתיכונים הולך ומצטמצם, הכיצד יבואו סטודנטים בשערי האוניברסיטאות והמכללות ויבקשו ללמוד את התחומים הללו? הידעתם למשל שרק 5% מכלל תלמידי התיכון לומדים מקצוע מוגבר לבגרות בתחום מתחומי מדעי הרוח? אם זה משפך היציאה מן התיכון, 5%, מכאן יגיע ביקוש למקצועות הרוח בהמשך? תרשו לי לנחש שהצבא לא בדיוק יוצר תוכניות במדעי הרוח, לא במספרים שיזיזו תלמידים שלא למדו מדעי הרוח בתיכון לתחומים הללו לאחר שירותם בצבא. אני מדביק קישור לדוח הבגרויות של הרשות הארצית למדידה והערכה למטה במידע נוסף, כדי שתוכלו לבדוק בעצמכם. ואל תשכחו בבקשה גם ללחוץ על מנוי לערוץ, לעשות לייק עם היד המונפת ולהשאיר מחשבות שלכם בתגובה לדברים למטה מתחת למידע נוסף. הנה כי כן, כאשר מסתכלים על מצרף המהלכים הללו, מתברר כי המדינה עושה מהלך משולב שמטרתו לצמצם את טווח ההשכלה הגבוהה של האוכלוסייה בישראל, ובמיוחד להסיט את האוכלוסייה מלימודים במדעי הרוח והחברה להנדסה וטכנולוגיה. אני לא מדבר על טמטום מכוון של האוכלוסייה, זה הממשלה עושה בעיקר לאוכלוסייה החרדית, שנאבקת לשמר את השכלתה מחוץ לטווח האפשרויות של מדעי החברה והרוח או הטכנולוגיה שמציעות המכללות והאוניברסיטאות. בכך מבטיחה הממשלה בכספי הציבור הכללי את חוסר הכשירות של חרדים, ובעיקר של בנים חרדים, בסדר, להשתלב בשוק עבודה מודרני. אבל זה עניין אחר, סטיתי. לא, אני מדבר על מהלך ממשלתי מכוון שמתחיל בצמצום ההשכלה הרחבה בלימודים בתיכונים וממשיך בלחצים כנגד היצע התוכניות במדעי החברה והרוח במכללות ובאוניברסיטאות. נראה כי המהלך ארוך הטווח של ממשלות ישראל הוא צמצום טכנוקרטי, לצמצם את ההשקעות של המדינה ולמקד אותן בתחומי ההנדסה ומדעי המחשב. צמצום לסטארט-אפ ניישן בלבד. עם פילוסופיה כידוע אתה לא בונה טילים, וקשה לבנות איתה, עם הפילוסופיה, ממדים. לפיכך, אם שרדו תלמידים ותלמידות את מערכת הלימודים הרזה מלימודי מדעי הרוח בתיכון, סיימו את שירותם הצבאי והם עדיין מבקשים להרחיב דעת בתחומי פילוסופיה, ספרות ואומנות, בתחומי ההיסטוריה או הארכיאולוגיה, אפילו בתחומי סוציולוגיה ואנתרופולוגיה או במדעי המדינה וגיאוגרפיה,
כי אז כאילו אומרת להם הממשלה, הכניסו ידכם לכיסכם והשתמשו במשאבים של ההורים הפרטיים שלכם, אין לכם ציבוריים הורים, כדי לממן את ההשכלה המיותרת שלכם, את ההשכלה הלא חשובה שלכם, את ההשכלה שלא תחזיר לנו לקופה הציבורית, את מה שיכולנו לקבל ממכם, אילו הלכתם ללימודי הנדסה ואלקטרוניקה או לתכנת. צ'כוב קפוט. כך, בהתנתן שמערכת החינוך שידרה לתלמידיה שהתחומים ההומניים והחברתיים הם פרפראות מיותרות ופרפרים מיותרים, שרק המדעים חשובים לפיתוח השכל המניב שכר, וכן בהינתן שהבגרויות מצמצמות את הביקוש לתחומים הומניים וחברתיים באקדמיה, די ברור מדוע אנחנו רואים צמצום הולך וגובר בביקוש לתחומים הללו במערכת ההשכלה הגבוהה, וכנראה שמה שראינו עד עתה זה רק קדימון, זה לא ממש משנה מי הוא או מי היא שרת החינוך. המסר לתלמידות ולתלמידים גובר והולך. תלמדו 5 יחידות מתמטיקה, לפחות 4 באנגלית וכל היתר חרם. חבל על הזמן שלכם. בואו כבר להייטק. ובכן, למול נטייה אנטי-אינטלקטואלי זו, המזלזלת בערך ההומניסטי של ההשכלה הגבוהה, מספר אוניברסיטאות בארצות הברית החליטו לאחרונה לעשות מעשה. הן התארגנו בצוותה ללמוד את הנתונים על הירידה בערך ההשכלה הגבוהה בארצות הברית, ויצאו לקמפיין שמטרתו לשכנע צעירים כי האמת שונה מן הסיפור שמנהיגי הציבור החלו לספר לציבוריהם בשנים האחרונות על בטלות הערך של ההשכלה הגבוהה. במסגרת קמפיין זה, האוניברסיטאות שם בארצות הברית אוספות מידע על התרומה של התואר האקדמי, על ההכנסות העתידיות של בוגרי האוניברסיטאות למול מי שלא למדו באוניברסיטאות, ועל התרומה של תארים אקדמיים גם במדעי הרוח למוביליות החברתית של צעירים. האוניברסיטאות גם התחייבו להניע בתוך כעשור שנים למעלה ממיליון צעירים מבתים מעוטי הכנסה והשכלה אל המעמד הבינוני האמריקני. למהלך זה הצטרפו 65 אוניברסיטאות שהקימו מטה הסברה משותף למאבק כנגד הדעות הקדומות והלא מלומדות ביחס לעלות ולתועלת של ההשכלה הגבוהה עבור צעירים בארצות הברית. הקישור למאמר על המהלך הזה מופיע במידע נוסף למטה. ואצלנו, האם ראשי האוניברסיטאות והמכללות אצלנו יעשו מעשה דומה? האם הם ישנו את קריטריוני הקבלה כך שיתנו ערך נוסף על הקיים למדעי הרוח? האם הם יתארגנו כנגד מהלכי הצמצום של טווח ההשכלה בהשכלה הגבוהה, כנגד הקמפיין הטכנוקרטי של המיקודים בתחומי הנדסה ומחשבים? וכי מה יעשו? הרצאות בתיכונים יעשו? יזמינו תיכונים לבקר בקמפוסים? יערכו ימי עיון למורי המקצועות ההומניים באקדמיה? מה יעשו? מי אני שאני אגיד להם מה לעשות? אני יודע מה יעשו, מה אני יועץ ארגוני, מה אני קמפיינר? כל מה שאני אומר זה שמי שרואה את הנתונים ומי שמבין את התהליכים הממשלתיים הרחבים בכיוון של הפרטה ומיקוד ההשקעות הציבוריות בנכסים אקדמיים מניבים בלבד, כי אז עליו לחפש דרך לסייע לציבור הצעיר לענות על שתי השאלות, האם ללמוד ומה ללמוד, ועלינו לעשות זאת בדרך שתיתן ליותר צעירים הזדמנות לממש את עצמם, לפתח את עצמם ולהשאיר את עצמם בדרכים מגוונות שכוללות כן גם את התחומים הפחות מכניסים לקופת המדינה. לא כולם נועדו להייטק, יש ילדים פילוסופים, יש אוהבות ספרות, יש מי שההיסטוריה קוראת לו ויש מי שהחברה והפוליטיקה. ולמה לא לאפשר להם לגלות בתוך עצמם את תחומי העניין הסמויים מהם? עד לשיחה הבאה. אני פרופסור גד יאיר. מה סמויים מהם? הם צריכים לגלות בתוך עצמם. ואם לא נותנים להם הזדמנות, הם לא מגלים בתוך עצמם. זה המסר. תנו הזדמנות לכולם. תחשפו את כל הידע. רוח, חברה, טבע, רפואה, צ'אט ג'י פי טי. אני כתבתי את זה, לא צ'אט ג'י פי טי.